ערב טוב לכולם. חזרנו מארץ הקודש, נסע הרצאות בעברית. ההרצאות התחילו לעלות לאתר כל יום, יש כבר כמה שעלו. יש לנו חידוש חדש ברוך השם, עכשיו העברנו את כל ההרצאות בשידור ישיר דרך הפייסבוק לייב. 100,000 צפיות היה בממוצע, בממוצע על כל הרצאה. Each one, כן. זה מסתם, זה אותם 100,000 איש שראו כל לילה, פלוס מינוס. בקיצור, זה כוח רציני. ברוך השם, בלייב הם לא מגבילים. כששמים פרסומים בפייסבוק, הם מגבילים כמעט לגמרי. לא נותנים שזה יתפרסם. רוצים כסף, כן? אבל בלייב, משום מה, או שהם בינתיים מאפשרים, או שהם עוד לא עלו על זה, לא יודע בדיוק מה. בלייב אפשר להשיג אקספוז'ר ל-100% מהציבור. טוב, אנחנו מתקרבים כידוע לכם ליום הדין. הזמן קצר, המלאכה מרובה, הפועלים עצלים, הבעל הבית דוחק, העולם ישן, אנשים חיים בדמיונות, עדיין אף אחד לא התעורר. עוד מעט פתאום נרגיש עוד יום יומיים ראש השנה ועוד לא עשינו כלום, לצערנו הרב. לכן, רבותיי, אדם צריך באמת להיזהר מאוד, מאוד מאוד להיזהר ולהתעורר מהר. סליחות זה חשוב, תפילות זה חשוב, אבל הכי הכי חשוב זה שאדם יתקן את עצמו. כמו שאנחנו חוזרים מאות פעמים כבר, תיקון המידות זה כל האדם. אדם צריך לעשות תשובה בינו לבין חבריו, להחזיר כספים שהוא גזל, כספים שהוא חייב עדיין, עבדות שהוא מצא ששייכים לאנשים, כל מיני דברים כאלה. אדם צריך לנקות את עצמו. הגמרא במסכת עירובין אומרת, עמוד כ"ב, אמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב אשר אנוכי מצווך היום לעשותם? מה זה שכתוב אנוכי מצווך היום? למה צריך את המילה היום? אשר אנוכי מצווך לעשותם, מה צריך היום? אין מילה מיותרת הרי בתורה. אומרת התורה, היום לעשותם ומחר לקבל את שכרם. היום אתה עושה את המצוות, הכוונה בעולם הזה, מחר בעולם הבא תקבל את שכרך בעולם הבא. הבעיה היא כזאת, יש כאלה חושבים, מספיק שאני לומד הרבה תורה ושומר מצוות אז יש לי עולם הבא. זה לא נכון. יש עוד דבר שחייבים אותו. מהו? מה הדבר השלישי שחייבים? אחד זה לימוד תורה, שניים זה שמירת המצוות. מה הדבר השלישי שצריכים? מידות תשובה. לעשות תשובה על העבירות, כי אדם עושה הרבה מצוות אבל גם עושה עבירות, חייב לעשות תשובה על המצוות, על העבירות, סליחה. אז אדם לא יעשה תשובה, מה יעזור לו? יש לו הרבה תורה, יש לו הרבה מצוות, אבל יש לו עדיין הרבה עבירות. ואז מה? נגיד שאדם למד הרבה תורה, באמת שמר הרבה מצוות, ונפטר ולא עשה תשובה, מה עושים איתו? או שהוא צריך להתגלגל חזרה לעולם ועכשיו לעשות תשובה, או שילך לגיהנום כדי להתנקות. בכל מקרה זה לא ייגמר טוב. אבל אם אדם עשה תשובה, אז יש לו עכשיו תורה, יש לו מצוות, יש לו גם תשובה, כן? אף שעסק בתורה ובמצוות, אם לא עשה תשובה, כן? אז ממילא הוא לא יכול שיתקיים בו, הוא מחר לקבל את שכרם. כי לקבל את השכר חייבים להיות נקיים מעבירות. להיכנס לגן עדן אי אפשר עם עבירות. העבירות האלה חייבות להתנקות, הנשמה חייבת להיות מזוקקת. צריכים לנקות מהנשמה את כל הכתמים של העבירות. אם אדם לא עשה תשובה, אז העבירות לא יתנקו. הוא מגיע לבית דין של מעלה, יש בו עבירות. איך מנקים ממנו את העבירות? מכבסה, דרי קלין. שולחים אותו לגיהנום ושם הוא מתלבן. אבל זה כואב מאוד. למה צריך לעשות את זה בכאב אם אפשר לעשות את זה בעולם הזה בלי כאב? צדקה, תשובה, מעשים טובים, חסד, לימוד תורה, זה ימחק את כל הכתמים, כן? אז העיקרון הוא ברור. אבל צריכים לדעת עוד כמה דברים. יש אדם שהנשמה שלו נמוכה, היא לא במדרגה גבוהה כל כך, וגם היעד שלו נמוך, הכוונה הפוטנציאל שלו נמוך. אחד כזה לא יהיה הרב עובדיה, כן? לא יהיה רב בן ציון. לא, הוא יהיה מישהו סטנדרט, פשוט שומר מצוות, בא לבית הכנסת, מתפלל, הולך הביתה, הולך לעבודה כל יום, אדם הפשוט.
ויש אנשים שהנשמה שלהם היא גבוהה וגם הדרך רחוקה, הם צריכים להגיע למקומות גבוהים. יש אנשים עם נשמה ענקית, רואים. לפעמים אתה מדבר עם אדם, אתה מסתכל עליו, אתה רואה נשמה אדירה, איזה התרגשות, דמעות בעיניים, אפילו אם הוא עמוק בתומעה כרגע, אפילו שיש בו קעקועים, אפילו שהוא לבוש עם ג'ינסים חורים, אפילו שיש לו קוקו ועגילים, הוא נראה, איך אומרים, יותר גוי מגוי, איך שפתחת בדברי תורה, מתחיל לפקוט. היה לי אחד כזה, אמנם הוא לא היה לו קוקו ועגילים וקעקועים, אבל היה ילד ככה עם שערות, ילד אמריקאי מפונק, ממשפחה עשירה מאוד, מכונית ספורט, כל היום בחורות, לא ידע שום דבר מדת. 40 דקות דיברתי איתו סך הכל, עם חומש פתוח. הוא פרץ בבכי, אמר איזה רשע, אני לא ידעתי את כל הדברים האלה וזה, ובמקום חזר בתשובה. לא חזר אחורה יותר, מאז הוא רק התקדם, עכשיו הוא התחתן והוא חי עם משפחה דתית, ברוך השם. אבל כמה כאלה יש, נשמות כאלה, שאתה מדבר איתו כמה דקות והוא נדלק והוא פתאום מבין מה זה השם וכו', אין הרבה כאלה. אני עכשיו נתתי דרשה בארץ במוצאי שבת בחולון, ישב לפניי אדם, מהרגע הראשון שהתחלתי לדבר, הוא היה בוכה כל הדרשה, בחור. עכשיו בארץ, כל הדרשה בכה. אני מדבר ואני רואה אותו ככה, הוא נקה את הדמעות ובוכה ומתייסר. כל הדרשה בכה. בסוף, מרוב הכאב של המוסר, הוא לא יכול היה בסוף, הוא לא היה בסוף מרוב הכאב, הוא לא יכול אפילו היה להישאר עד סוף הדרשה. אז מה הוא עשה? קם והלך לפני שנגמרה הדרשה. רק מה? אחרי כמה שעות הוא כתב לי הודעה שהדרשה הייתה מאוד חזקה ותודה וכו', אבל הוא כבר לא יכול היה לקבל את הכאב. יש אנשים לא מזיז להם כלום, הדרשן מדבר, הוא יודע שהכל זה הוא עושה, הוא לא מזיז לו. אלה נשמות נמוכות, עמוק בבוץ. מובן? כיוון שאנחנו לא יודעים, אנחנו בעצם לא יודעים אם אנחנו נשמה בינונית, גבוהה, נמוכה, אנחנו לא יודעים. רואים לפי ההישגים של האדם בעולם הזה אם הוא נשמה גבוהה או לא, אבל לא תמיד. יש הרבה נשמות גבוהות שמבזבזות את החיים שלהם לריק, שיכלו היה להגיע למדרגה גבוהה מאוד ולא זכו. כן? צריכים לדעת דבר אחד, יש כלל שהרבה לא יודעים אותו, אולי היום בפעם הראשונה בחייכם אתם עומדים לשמוע אותו. מה הכלל? שימו לב טוב, מי שלא שב בתשובה מהעבירות שבידו, לא שב בתשובה, זה יותר גרוע מעצם העבירה עצמה. בן אדם עכשיו לא הניח תפילין, לא מניח תפילין שנים, יום אחד הוא הבין שזה עבירה והוא צריך להניח תפילין, הוא מניח תפילין, אבל הוא לא מתחרט שהוא לא הניח, לא בוכה, לא מתחרט, לא, אין לו בושה, אין לו כלום, הוא לא עשה על זה תשובה מלאה. עצם זה שאדם לא עשה תשובה על העבירה ביום שנודע לו שהוא עובר עבירה, זה יותר חמור מזה שהוא עבר את העבירה. זה הרבה לא יודעים. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי, על החוצפה שגילית שאתה עובר עבירה ולא מזיז לך, על זה תקבל עונש יותר גדול מעל זה שעברת את העבירה. יוצא רבותיי שאיזה חילוני רגיל ממוצע שעובר חילולי שבת, דברים נוראים, זה עבירות יותר חמורות מרצח עם עונשים יותר קשים משל רוצח. עשה חילולי שבת, חילל, יום אחד ירדה לו פצצה, בום, הבין מה זה מחלל שבת. עכשיו הוא יודע שזה כבר עבירה. מה עושה? לא עושה תשובה. ממשיך. לא עושה תשובה. אומר הקדוש ברוך הוא, על זה שהייתה לך הזדמנות לעשות תשובה ולא עשית תשובה,
על זה תקבל עונש יותר גדול מעל העבירה עצמה. למה? בואו נשאל מה ההיגיון כאן. מה ההיגיון כאן? מה יותר חמור, אז לעבור עבירה או לא להתחרט על זה שעברת עבירה? אם באת לבית משפט חילוני, דוגמה אדם גנב, גנב, אני יודע מה, $1,000 מבית של מישהו, תפסו אותו משטרה, מביאים אותו לפני שופט. שופט עומד לתת לו עכשיו 3 חודשי מאסר. תגיד. השופט שואל אותו, תגיד, אתה מתחרט שגנבת? הוא אומר לשופט, לא, הייתי צריך כסף, גנבתי. האם השופט החילוני ייתן לו עכשיו על זה עוד שנה מאסר, על זה שהוא לא מתחרט, או שיגיד, טוב, נו, מה נעשה? אתה לא מתחרט, יאללה, לך ל3 חודשים שמגיע לך. האם השופט החילוני יחשוב שעל זה שהוא לא מתחרט על העבירה, מגיע לעונש יותר גדול מזה שהוא עשה את העבירה? מה אתם אומרים? לא. למה כן? לא. איזה שופט חילוני יחמיר עם בן אדם שהוא לא מתחרט על העבירה יותר מעל העבירה עצמה? דוגמה, אם עכשיו אדם רצח, הנה דוגמה מצוינת, זה יגאל עמיר, הוא רצח את רבין, הוא קיבל נגיד, אני לא יודע, מאסר עולם, 25, 30 שנה מאסר, לא יודע בדיוק כמה זה. שואלים אותו, אתה מתחרט? לא, לא מתחרט. הוא הגיע לו, עשיתי מה שמגיע לו, זהו זה, לא מתחרט. האם בגלל שהוא לא מתחרט הוסיפו לו עוד 50 שנה מאסר או לא? לא הוסיפו לו כלום. אולי לא מקלים עליו, אולי לא יחונו אותו בגלל שהוא לא מתחרט, זה כן. אבל לא הוסיפו לו עוד עונש. סך הכל השופט התעצבן. תראה את החצוף הזה, הוא אפילו לא מתחרט, לא מתבייש. אז שונאים אותו, בסדר. אבל על עצם העונש, אותו עונש הוא קיבל. אחד רוצח אחר שאמר לשופט, אני מאוד מתבייש שרצחתי, אני מתחרט. הלוואי שלא הייתי עושה את זה. גם קיבל מאסר עולם. אותו דבר. אבל פה יש דבר מדהים בתורה. בן אדם עכשיו יכול היה לעשות עבירה נוראית, שהעונש עליה הוא חמור מאוד. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשמע טוב, עשית עבירה וזה דבר חמור, ועל זה יש עונש חמור. אבל יש דבר בעיניי הרבה יותר חמור. חוצפה, חוצפה, יש לך חוצפה. שעכשיו אמרו לך זה עבירה, והנה מגיע חודש אלול, ועכשיו זה זמן שכתוב, דרשו השם ביותו קרוב, בימצאו, כן? בימצאו, ביותו קרוב, השם קרוב אליך. יש לך הזדמנות עכשיו, איך אומרים, כמו בארץ עם האגרה. שלם את האגרה, אף אחד לא משלם. שלם את האגרה, ערוץ אחד, אף אחד לא משלם, לא משלם, לא משלם. לא. יום אחד הם באים, אומרים, רבותיי, כל מי שלא שילם אגרה שנים, יכול לבוא ביום כך וכך למשרד כך וכך, נבטל לו את כל הריבית, נבטל לו את הכנסות, את ההצמדות, ונוריד לו גם חצי מהתשלום, שלם, מי שישלם, יקבל חנינה. זה פשע לא להגיע. צברת כבר 50,000 שקל חוב. עכשיו אתה יכול ללכת ב2,000-3,000 שקלים לגמור עניין. אתה לא בא? על זה תקבל עונש יותר חמור מזה ששנים לא שילמת. ככה השם אומר. ככה זה אצל הקדוש ברוך הוא. אצלנו האנשים זה לא ככה. עונש זה עונש, חרטה זה עניין פעוט. אצל השם זה לא ככה. זה כתוב מפורש. על זה שיש לכם את החוצפה לומר, לא חטאתי, איך אומרים החילונים? אני צדיק, כבוד הרב. צדיק, עוד צדיק כמוך, ועבדנו. כל היום מרחל, כל היום לשון הרע, כל היום ניבול לפה, כל היום מסתכל על בחורות, חלל שבת, אוכל טרף, לא מקפיד חלב ובשר, אין לו אמונה בהשם, כוחי ועוצם ידי, מה לא? רשימה מכאן עד סוף היוניברס, לא סוף העולם, עד סוף החלל. התיק שלו מתמלא בעבירות בשצף קצף. ראיתם במפלי הניאגרה כמה מים יורדים כל שנייה? ככה התיק שלו מתמלא בעבירות כל רגע. כל רגע, מספיק שהוא שם איזה תגובה נגד איזה רב ביוטיוב או בפייסבוק. כתב, לא, בכלל, בכל ההערות האלה שאנשים שמים או בכל מיני עיתונים חילונים שמלכלכים על התורה. הוא כתב שם איזה תגובת ערס. כל יום רואים את זה כך וכך אנשים, כל יום זה משפיע על עוד אנשים, כל יום אנשים עוד מאמינים יותר לשקרים שלו, התיק שלו מתמלא בשצף קצף בעבירות, והעיקר בסוף מה הוא אומר? אני צדיק,
שהוא צדיק. הבנתם? יש דברים בחיים שצריכים לדעת אותם. מי שחושב שהוא צדיק הוא בטוח לא צדיק. זה בטוח. מי שאומר לך אני צדיק הוא בטוח רשע. אחד שאומר לך אני אקח אותך לאיזה מקובל, הוא יודע הכל, הוא... מי שיודע לא מגלה, ומי שמגלה לא יודע. ברור שלא. יש כאן איזה אחד בברוקלין, איזה שרבי אחד, שמעתם עליו? שם ירחם עלינו ויצילנו מכל הנוכלים, והוא בראשם. אין אדם שהוא לא עבד עליו פה במקום הזה. לא יודע איזה דבר זה. הוא יודע את האמת, הוא יודע הכל. שמאות אנשים הולכים לשם, משלמים כספים וכל מיני, ומי יודע איזה כישופים וכוחות הטומאה ולא יודע מה. הבנתם? קודם כל אנחנו רואים בפרשה של השבוע כתוב תמים תהיה עם השם אלוקיך, רבותיי, פרשת שופטים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אסור ללכת לכל מיני בבות. אסור ללכת לאנשים, אסור לתלות תקוות באנשים, אסור לתלות אפילו תקוות ברבנים אמיתיים. לקבל ברכה, למה לא? מה מפריע? מצוין, תקבל ברכה. ברכה של צדיק זה תמיד טוב. לתלות בצדיק שהוא יציל אותך מהצרות שלך, מה עם השם? מה, זנחת את השם? על זה נאמר, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים. איך אתה זה עם שם הולכים לשם אליו, ופה, פרנסיס לואיס, של מלובביץ', מתפעלים אליו, לא? זה משהו, זה לובביץ', זה עוד בעיה, זה חלק מהם מתפללים ממש אליו. זה כמו עבודה זרה עכשיו. ודאי, זה עבודה זרה 100%, לא אולי. אבל לא כולם ככה. אני מכיר כמה חבדניקים נורמליים לחלוטין. אתמול ישבתי עם שניים כאלה. והם יודעים את זה? חלק יודעים, חלק לא. חלק גם לא עושים בכוונה. חלק יודעים שזה בעייתי וממשיכים, חלק לא מבינים. טוב, יש כל מיני... חבד זה עם שלם, זה לא איזה קבוצה קטנה, כן? יש בהם כל מיני סוגים. יש בחב"ד אנשים כמו הרב איתן בגדדי, מפציצים מוסר, אמת, בלי חנופה, בלי כל הבלבולי מוח, רק אהבה, רק כל הסיפורים האלה, אנחנו מדברים רק חיובי, שטויות. כמו צריך בתורה הוא מדבר, הוא מתפלל בסידור של חב"ד, מתלבש כחב"דניק, הוא בא כל שנה ליורצייט של הרבי פה, מהארץ. זאת אומרת, הוא חבדניק לכל דבר, רק מה, אני עוד לא זכיתי להכיר חבדניק שמדבר כמוהו את האמת. אני הייתי במילאנו, היה שם משגיח כשרות בגלידריה במילאנו, במילאן. הוא בא ואמר לי, אני חבדניק ואני 100% איתך. זה לא מעניין אותי מה הם אומרים פה, זה האמת. אתה אומר מה שכתוב בתורה, אותי לא מעניין מה הם אומרים. חבדניק אחד אמר לי, אותי לא מעניין מה החבדניק, הוא יגיד עליך ומה הוא, אותי מעניין. מה שאתה אומר, אני רואה הכל בתורה בעצמי, מה אני צריך, אני צריך... מה, אנחנו פה פוליטיקה? בגלל שאני חבדניק, אז אני אגיד שזה לא אמת? זה האמת! זהו, זה לא אוהבים שלא יאהבו. אתה אומר מה שכתוב, מצוין, תמשיך ככה. אני רק אותך שומע. ככה הוא אמר לי, הנה, זה מוקלט. חבדניק, הוא משגיח בגלידריה במילאנו שם. יש גלידה כשרה של בחור צדיק בשם מיכאל. והוא שמע מהחבדניק הזה, 100%, אוהב מוסר. ואתמול בלילה ישבתי עם שני חבדניקים, אחד מהם דיבר, גם כן, הוא אמר, אני מזכיר גיהנום, שכר ועונש בשיעורים שלי. נכון שזה לא מקובל כל כך בחבד, אבל אני כן מזכיר. ועוד אחד התקשר אליי מבוסטון, חבדניק, אני רוצה להזמין אותך לשבתון. אמרתי לו, תשמע, אני וחבד זה לא אותה שיטה, אתה יודע. אני מדבר חזק על השולחן, הכל בפנים. אין אצלי פוליטיקות, אני לא סובל את הפוליטיקות, החנופה, אני לא אוהב את הדברים האלה. אתם מדברים, הוא ציפוצי, חמודי, צדיק, אתה גם משהו, זה לא בשבילי. הוא אומר לי, אני בדיוק בגלל זה מתלבן אליך, כי אני לא רוצה את השיטה הזאת, אני רוצה שיטה שמחזירה בתשובה. אני בעצמי התחזקתי מהדיסקים שלך, הוא אומר. אף דיסק אחר לא חיזק אותי, זה חיזק אותי. זה רב שם, פעיל של קירוב. בקיצור, אי אפשר לעשות הכללות. יש כאלה חבדניקים ויש כאלה חבדניקים. יש כאלה בעלי תשובה ויש כאלה בעלי תשובה. יש כאלה תימנים ויש כאלה תימנים. יש כאלה ספרדים ויש כאלה ספרדים. יש כאלה אשכנזים ויש כאלה. יש כאלה חסידים
ויש כאלה, ויש מכל דבר טוב ורע ובינוני, אין מה לעשות, זה העולם. מי שחושב שבקבוצה מסוימת כולם רעים, טועה. מי שחושב שבקבוצה מסוימת כולם טובים, גם כן טועה. כל מקום יש טובים ורעים. יש ברסלבים צדיקים, אוהבי השם, בעלי אמונה, בעלי מידות, שומרים על העיניים, מתפללים שעות, שומרים על הפה, מכבדים כל אדם. יש להם את השיטה הברסלבית הזאת, הם אוהבים את זה, זה מושך אותם. בבקשה, אם זה מה שטוב להם, אין בעיה. העיקר שיש לו את הקדוש ברוך הוא בחייו, שומר מצוות, מצוין. ויש את האלה, השם יעזור, ריקים, עבריינים, כל היום כללים, כל היום סגירת חשבונות, כל היום איומים, כל אחד שהולך בדרכם רוצים לרצוח אותו. יש ויש. זה לא אומר שעכשיו כולם כאלה, כן? אותו דבר אצל הבעלי תשובה, יש בעלי תשובה רציניים, לומדים, חלקם נהיו דיינים בבתי דין. אנשים שאף אחד בחיים לא מאמין שהם נולדו חילונים בכלל. עמלים בתורה, בעלי מידות, יותר טובים מכל דבר שאתה רק ראית אי פעם. ויש בעלי תשובה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. חילוני הכי גרוע ברחוב עדיף עליהם. יש ויש. יש חסידים נפלאים. אז אנשים, אתה רוצה לנשק אותם כל היום מרוב שהם טהורים וצדיקים ותמימים, ויש להם אהבת השם ואהבת ישראל, ואין בהם רוע. הרבה כאלה חסידים הכרתי, ויש כאלה, וואו, שלא טיפול להם בידיים. נוכלים, אכזרים, איך אומרים ביידיש? שייגצים. אין להם בושה מכלום. אני פעם נסעתי להתפלל באיזה שטיבל של חסידים, אני עומד שם, מחפש חנייה הרבה הרבה זמן, בסוף, סוף סוף מישהו יצא ואני עומד לפניו, לקחת רוורס, בא מישהו מאחורה, רואה שאני עומד שם לפניו הרבה, נכנס. הוא אומר לו, אתה לא רואה שאני אותו לפניך, למה אתה עושה כך? מה עונה לי? אני כאן ממבר. הוא אומר לי, ברחוב זה היה, לא בחנייה. ברחוב. אני כאן, זה המקום שלי כאן. שומעים? מה זה שייך לרחוב עכשיו לחנייה? סתם, נוכל, רמאי. אחד כזה באמת חושב שהתפילה שלו תתקבל? את התפילה שלו יחנקו אותו בתוך הפה שלו. יכניסו לה אותו בתוך הפה עד שיכנס לו טוב טוב בלוע ויחנוק אותו. שלח אותו אקספרס לגיהנום. מה? זה בן אדם זה? זה עזוב אותך עכשיו מדתי, זה בכלל לא בן אדם אחד כזה. בין בו דתי, בין בו לא דתי, זה שטויות. למה צריך לעבוד על מידות? מידות, הלוואי שזה רק מידות היה הבעיה שלו, קודם כל שיהיה בן אדם, אחרי זה שיעבוד על המידות, כן? אז מה הדוגמה? עוד פעם אני אומר, רבותיי, הכללות זה דבר מאוד מסוכן. באמת הגיע הזמן שבארץ שלנו ובעם שלנו אנשים יהיה להם קצת יותר שכל, או של יותר מדויק, שישתמשו קצת יותר נכון בשכל שהשם נתן להם, ויפסיקו עם ההכללות, אלה רוסים ואלה אתיופים ואלה אני יודע מרוקאים ואלה אשכנזים ואלה כאלה ו... מספיק עם הטמטום הזה. אתה רואה מי שחוקר על העולם ומכיר הרבה אנשים, רואה שבכל בן אדם זה עולם ומלוא. יש כזה מרוקאי ויש כזה, יש כזה ויש כזה, יש כל דבר, יש פרסי כזה ויש פרסי כזה ויש... בגלל שעיקר את השלוש ארבע לא טובים מאיזה עדה מסוימת, אז תפסול את כולם. טמטום, פשוט טמטום. שלא לדבר על העונשים שיש על זה. אתה מוציא שם רע לעדה שלמה, ויש שם הרבה צדיקים. איפה תמצא אותם לבקש מהם מכילה, תסביר לי. אם לכלכת עכשיו על תימנים, ברצינות, אני לא מדבר עכשיו שמספרים בדיחות, מתבטחים, באמת לא מתכוונים לזה. סתם בדיחות, בדיחותה. אני מדבר עכשיו באמת לכלכת. איפה תמצא עכשיו את כולם? מה תעשה? תעבור בגדרה, תעבור בשעריים, בקרם התימנים, אני יודע מה, בכל המקומות שיש תימנים, אתה תמצא את כולם, אבל יש גם תימנים בניו יורק, ויש תימנים באירופה, איפה תמצא את כולם עכשיו? רואה לחיים שלך, אתה רק צריך לחפש אותם ולבקש מהם מכילה. יום כיפור אחד לא תעבור. ואם זה פרסים, אז אתה צריך ללכת למילאנו, אתה צריך לבוא לגרייטנק ולבברלי הילס, ולחפש אותם בכל הארץ, איפה תמצא אותם? וללכת לטהרן. אתה לא תגמור עם זה, ואם זה אשכנזים אותו דבר, כל עדה מפוזרת בכל העולם. בקיצור, צריכים לדעת לשמור על הפה ולהתחיל להפעיל את השכל. הבנתם? וגם כל אחד חושב שהעדה שלו היא הכי טובה. קפקזי? לא, אני בוחרי. בוחרי? לא, אני קפקזי. פרסי?
איזה פרסי? טהרני, לא, אנחנו משדים. כל אחד חושב שהוא הסגן של השם. מאיפה באה הגאווה הזאת? אדם שרוח, יושב בשירותים, אוכל כמו בהמה, כל אחד חושב שהוא הקדוש ברוך הוא. יופיע מהר פרן, אדון מנשה. אתה יודע שאתה מופיע לפעמים. איך אומרים? צריך להסתכל על החצי כוס המלאה. שמופיעים, אפילו קצת מאוחר, כן. טוב, לפני שמסיימים... את ההקדמה התכוונתי. זה היום אחד כתב עליי איזה שיר, זה אחד שלח לנו איזה שיר שהוא כתב, הוא לקח את כל הפנינים שלי במשך השנים והכניס את זה בשיר, אחד הקטעים שם, כשהוא אומר הנה עוד מעט מסיימים, כולם יודעים שעוד שעה לפחות. אבל תתפלו שזה עובד. מה זה עובד? למה זה עובד? אני אסביר לכם למה זה עובד. כי המוח האנושי, אפילו שאומרים לו משהו שהוא במציאות יודע שזה לא נכון, זה עדיין מרגיע אותך. למשל, אם יש עכשיו איזה גנב שגנב לך כסף, ואתה שנים רודף אחריו. כבר 20 פעם נתן לך צ'קים וחזרו וזה. אחרי 50 פעמים, אתה מטלפן לגנב, אתה אומר לו, נו, מה יהיה? הרקת אותי כבר. וזה, לא, לא, אל תדאג, מחר תבוא ב-9 בבוקר, אני נותן לך מזומן. אתה יושן טוב בלילה. למרות שאתה יודע, בשכל, להוציא ממנו כסף זה יותר קשה מלהוציא מים מהסלע. אבל עדיין זה מרגיע אותך, את רואים את זה מצוין. אפילו אישה, בעלה עשה לה את כל העוול שבעולם, בסוף אומר לה שני מילים, honey, I love you. אתה לא רציני, אתה צוחק עליי. לא, לא, באמת. חמש שנים של ביזיונות, נרגע. וואו, איזה לילה היה לי, אני יכולה סוף סוף לישון מאושרת. חמש שנים התעלל, בא, שלוש ארבע מילים, אמר לה, הוריד לה את כל הלחץ והעצבים, כן? זה המציאות של האדם, הוא שומע משהו והוא מאוד רוצה להאמין לו. טוב, נתקדם הלאה. אז באמת, עצם זה שלא עושים תשובה על העבירה, חמור יותר מאשר מהעבירה, כי זה נחשב שהוא פורק עול מלכות שמיים, הוא מורד בהשם. נתנו לך הזדמנות להוריד 90% ולא באת? איך אתה רוצה שעל זה אני לא אכעס עליך? כן? ולא נחשוב שרק מי שירבה מרד פשע ורשע צריך לשוב בתשובה. יש כאלה אנשים אומרים, מה אני עושה? אני דתי! מה אני צריך לחזור בתשובה? זה בשביל החילונים! מה זה לחזור בתשובה? מה, אני חרדי מלידה? הרבה אומרים את זה, חיים בדמיונות. הצדיק הכי גדול בעולם צריך לחזור בתשובה, מה? עבירה אחת בשנה, אתה כבר צריך לעשות תשובה, מה? אנשים לא מבינים את זה. אלא גם מי שזכה לחיות בישיבה ולהסתופף בחצרות השם. אדם שהוא כל החיים שלו מוקף בתורה, חרדים, ספרים, במשך כל היום צריך לעשות תשובה. על מה? כל היום הוא ישב למד, כל השנה ישב למד, לא עזב את הספר. על מה הוא צריך לעשות תשובה? תגידו לי אתם, על מה? ויתר על הכל, ויתר על תענוגות העולם הזה, ויתר על טיולים, ויתר על כסף, ויתר על הרבה דברים. מה עכשיו? גם אחד כזה צריך לעשות תשובה? כל אחד על מה שנכשל, שקר, לשון הרע, מדבר קצת בלימוד על פוליטיקה, ענייני ממונות, חוסר אמונה, גזל, השתמשת בדברים בלי רשות, לא שם את הספר במקום, חזרה, אנשים בזבזו, חצי שעה לחפש אותו, עשית רעש בלילה במגורים, החזקת את הטלפון יותר מדי זמן, חסר על מה לעשות תשובה? איזה דמיונות אתה חי? כן? ראש ישיבה דיבר עכשיו, קמת, יצאת באמצע. רק על זה אתה צריך לעשות תשובה שנה. אתם יודעים איזה מעליב זה? שבן אדם עכשיו נותן דרשה ופתאום קמים איזה שניים, שלוש באמצע ויוצאים? אפילו אם יש להם תירוץ מוצדק. אם עכשיו מישהו אחד יוצאים פה גם... בטח, זה בושה, זה ביזיון. עכשיו תשמע, לפעמים בן אדם אין לו ברירה, הוא בא, הוא אומר, עושה חשבון, תראה, אני צריך ללכת ב-11. אבל עדיף שאני אשמע לפחות שעה, נכון. וילך, מאשר אני לא אבוא בכלל, נכון? אבל הוא לא לוקח בחשבון שהמרצה נפגע מזה. במיוחד אם זה מרצה חדש, מתחיל,
שעכשיו הוא בונה את הביטחון שלו, זה מוריד לו מאוד מהביטחון. אחד שכבר הוא שועל ותיק ומילה אולמות, ויש לו אני יודע מה מאות אלפי צפיות, וכולם ברחוב עוצרים אותו, סלפי, שמלפי, כבוד הרב, כבוד הרב, ברכה, דקות, הידיים שלו כמו רובוט. ברכה, ברכה, ברכה והצלחה, בוהה, בוהה, הרב חיים קניבסקי, כבר אין לו כוח להגיד ברכה והצלחה. תקיצר את זה לבוהה. אומרים לו, מה זה בוהה? הוא אומר, בוהה זה ברכה והצלחה. שומעים? אז אחד ענה לו גם כן בראשי תיבות. מה זה היה? אני לא זוכר. אחד ענה לו גם כן בראשי תיבות, אז הוא שאל אותו מה זה, אז הוא אמר לה, צחקו. כאילו גם ענה לו בראשי תיבות. לא זוכר מה זה. בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא שלפעמים יש אנשים, אני קרא לי כמה פעמים שבאו אליי אנשים בפני השיעור, שפני שהתחלתי לדבר, אמרו לי, מחילה, יש לנו בייביסיטר עד שכך וכך, אני חייב ברבע לזה לצאת בבקשה שכבודו לא ייפגע. תראה, זה אנשים שחושבים על דברים שרוב העם לא חושבים. לא חושבים. ויש כאלה אנשים ישבו, אפילו פספסו דברים חשובים, כי לא היה להם אומץ לקום באמצע ולפגוע בדרשן. שלא לדבר, יש כאלה מורידים את הראש, ויש כאלה משחקים בטלפון בזמן הדרשה. וגם רואים מהשפת גוף גם. יש אנשים לא יודעים שיש מרצים שהם יודעים שפת גוף. גם שפת גוף מעידה מה הוא חושב עליך. הבנתם? קיצור. לפגוע באנשים אין דבר יותר קל מזה. לא צריך שום מאמץ. פעולה הכי קטנה ואתה יכול לרצוח בן אדם. מספיק שמישהו שואל אותך, כבוד הרב, איך הבן אדם הזה? עושה ככה עם הזה, עם האף. ככה עם היד. זהו, לא דיבר מילה. עושה לך כל מיני פרצופים כאלו. זה גם לא חלולה של הרב? אני מכיר אחד כזה. כן? הוא כביכול זהיר בלשון הרע. לא יגיד משהו רע, אבל עושה כאלה פרצופים, עדיף כבר שידבר את כל הרע שבעולם מאשר הפרצופים האלה. למה? הפרצופים האלה מתפרשים באלף דרכים. אם אתה בא לבן אדם, אומר לו, כבוד הרב, איך זה משפחת כך וכך להשתדך עם הבת שלהם? עושה לך ככה. זה לא אמר כלום. עכשיו, מה זה המועזה הזה? מה זה המועזה? רוצחים, שודדים, אני יודע מה, כל היום אוכלים כמו חזירים, וולגרים. מה זה המועזה? מה הם? מה זה בדיוק? מה הם? חילונים, דתיים זויפים, מה? לך עכשיו תדע מה הוא התכוון. כבר הפרצוף הזה זה כמו 300 פסוקים של לשון הרע. עדיף כבר היה אומר, אלה לא מספיק דתיים בשבילך, כבר עדיף. או אלה, אני יודע מה יש להם, היסטוריה של גנבות. כבר לפחות אתה יודע, דבר אחד, בסדר, שאר הדברים הם בסדר. אבל עושה לך מין פרצוף, או עם היד עושה לך ככה, לך תדע עכשיו מה זה יכול להיות. שומעים? זה דברים שהם שכיחים מאוד. לכן אומר לך, שמעו טוב, אחד אפילו בתוך הישיבה צריך לעשות תשובה. קודם כל יש כאלה שמסתכלים על הכל באופן שטחי. מה זה שטחי? חיצוני. לא נכנסים לעומק של דברים. ואינם מתחילים בפועל לתקן את מעשיהם. הם לא מתקנים את המעשים מהשורש, סתם, הכל חיצוני. חיצוני, עמדת פנים, אבל באמת מבפנים הם נשארים אותו דבר. גם ילד, שאתה בא לשבת למשפחה מסוימת, אתה רואה לפעמים הילדים כמו רובוטים. יושבים כולם, סכין במזלג, מסודרים, זה, אתה אומר, וואו, איזה משפחה. אבא שלהם מחלה, המצליף בהם ימין ושמאל, הם רועדים, מה? רק עוד מעט הם יהיו בני 18-19, הם יצאו מהבית, החיות טרף שבתוכם יתפרצו לעולם, מה אתה חושב? כרגע יושב ליד אבא פסיכופת, כל דבר קטן מצליף בו, מכות, אני יודע מה, עונשים, לוקח לו, אז הוא פוחד ממנו פחד מוות, כמו בפנימיות, איך היו מחנכים את הילדים? עם סרגלי ומכות וזה, הילדים היו רועדים, היו ימים חשוכים כאלה, הכל במכות. אז מה זה, זה חינוך? איזה מין חינוך זה? כל אדם שעומדים לידו עם מקל, הוא יתנהג יפה. מה יקרה שילך זה עם המקל? המפלצת שבתוכו תצא. זה לא נקרא חינוך, זה הכל חיצוני כל זה. כן? אז אומר לך,
שלתקן את המעשים צריך עירה גדולה, עירה גדולה, עירת שמיים. וגם לפעמים שנראה שמנקים את המקום מבחוץ, נראה שזה נקי, מבפנים זה רקוב ומלוכלך. אבל שמנקים ביסודיות, רואים שיש כתמים עמוקים יותר. כל אדם יכול לשנות את מידותיו והרגליו, כן? אפילו בעלי חיים שאין בהם עירה ואין בהם דעת, אין להם עירת שמיים, אין להם מוסר לבעלי חיים, כן? אפשר לחנך אותם לשנות את טבעם. נכון או לא? מאלפים חיות או לא? כמה חיות אילפו שיעשו דברים מדהימים, מאלף, רוקד עם עריות, נמצא איתם בתוך כלוב, איך זה 20 שנה מאלף אותם והם לא אכלו אותו? נכון שלפעמים קורים דברים לא צפויים פה ושם, אבל באופן כללי, מספיק שאדם דקה נכנס אצל עריות, והעריות צריכים לאכול אותו לחתיכות. 20 שנה הוא מבלה איתם, חבק אותם, מצטלם איתם, תן להם צ'פחות, כן? והעריות איתו משתפים פעולה, וכל מיני בעלי חיים אחרים, לא? מה רואים מכאן? אפשר לאלף בעלי חיים לשנות את טבעם, שהטבע שלהם הוא כזה, והם רוצים רואים שזה דבר מדהים, שנים את טבעם. אז אם בעלי חיים יכולים להתגבר על טבעם, אף על פי שאין בהם יראת שמיים ומוסר, ואין להם כוח שיעזור להם, איך באמת מאלפים בעלי חיים? חשבתם פעם? איך מאלפים פי לעמוד על שניים? או אני יודע מה, הקופים שיעשו כל מיני דברים שהם נגד הטבע שלהם. ביטיון. והעריות ככה, וכל הדברים. איך מאלפים אותם? איך פתאום מאלפים דולפין? מה, תעמוד, תשב, תקפוץ, תעשה סלטות. מה זה, מאיפה כל הדברים האלה? צ'ופרים. הכל צ'ופרים. צ'ופרים. אומרים לקוף, כל פעם שתעשה ככה, מראים לו שני בוטנים, הנה, שמים לך פה. הוא הבין. פעם אחת עשה, קיבל שני בוטנים. עוד פעם דחפו אותו לעשות, שני בוטנים. עוד פעם, שני בוטנים. הוא כבר לבד, כמו רובוט. עושים לו ככה, מרים לו שני בוטנים, קופץ. אותו דבר הדולפין. כל סלטה שעושה, נותנים לו איזה דג שמן. ככה, דג סלומון, $100 בחנות. דוחפים לו לפה. בלה אותו, עוד פעם עשה סלטה שניים, נותנים לו עוד אחד. באימונים. מה הוא מבין? משתלם לי לעשות סלטות. גם אצלנו הילדים. איך מאלפים ילדים להתפלל? לא בשבילם להתפלל. מה, הילד רוצה עכשיו להיות בחוץ, בבית כנסת, לרוץ עם הילדים, שחק תופסת, מחבואים, כדורגל, איך אומרים? יש כל מיני משחקים, כן? מה עכשיו מושיבים אותו 3 שעות בית הכנסת? כולו לא לא לא, בר מצווה, בסימן טוב, כל הזה, הוא יושב שם משועמם, שב, לא לזוז! הוא יושב ככה לחוץ, בלחץ, אבא אפשר לשירותים, לא לזוז, מספיק עם הטריקים. לא, פלא פלאים שאחרי זה יגיל 14-15 הוא נהיה חילוני. חושבים שבכפייה אפשר לעשות את זה? אז יש דרכים יותר טובות, תן לו צ'ופרים. עד גיל 13 מותר לשדל ילד על ידי מתנות, אחרי גיל 13 עדיף לא. נכון, אבל עד גיל 13 הוא עדיין צריך מתנות, מצבך לא טוב. כן, בקיצור, אתם מבינים מה הנקודה רבותיי? אז עכשיו, ילד, נותנים לו פרסים. אם תתפלל יפה, אני נותן לך לשחק שעה במשחק המטופש הזה שלך. וואו, המשחק הזה זה החיים שלו עכשיו. טה-טה-טה-טה, ראיתם את הילדים במשחקים? עושה ככה. אתם מופתע, היום גם יש מבוגרים משחקים. מבוגרים, היום המבוגרים יש להם שכל של ילדים, אני רואה את זה בעצמי. מהשאלות אני כבר רואה. אבל אני רק מסביר לכם מה הנקודה. הנקודה היא, תן לו משהו, אז שווה לו. אבל מתוך שלא לשמע, לא בא לשמע, הוא בסוף מתרגל לזה, מתרגל לתפילות, ואז הוא מתבגר, מגיע לגיל 16-17, מתיישב לו הראש, כבר לא צריך להגיד לו יותר, יעקב תפילה, משה תפילה, התפללת מנחה, לא צריך יותר, הוא כבר משומן, הוא כבר זהו, זה חלק מהסיסטם אצלו, כן? בכל אופן, ממש לפני שנסיים, כתב רבנו יונה בשערי תשובה, העיקר הראשון בתשובה מהו? החרטה. חייבים להתחרט על האבון. מה זה להתחרט על האבון? שאדם מרגיש ממש איסורים, איך עשיתי כזה דבר? אני ממש מצטער, הלוואי שהייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה ולעקור את זה מהמציאות. זה נקרא חרטה. יבין לבבו כי רב אמר עזבו את השם. צריך להבין, רב אמר בלב להרגיש שעזב את השם.
ככל שיודע אדם מה גודל החטא שחטא, יצטער ויתחרט יותר על מעשיו. אדם שעכשיו השאיר ג'ינס בג'ים, במכון כושר, הלך לשחות קצת, התקלח, התלבש, בא, נעלם הג'ינס. אז עכשיו הדבר הראשון שהוא חושב עליו הוא מה? כמה כסף היה לי בג'ינס? אם היה רק $10, לא נורא. אם היה $1,000, כואב לו מוות. יו, $1,000, גנבו לי $1,000. לא אכפת לו מהג'ינס עכשיו. באמת לא כולו חורים, לא נשאר בד כבר. אז מה גנבו? גנבו אוויר. אכפת לו $1,000. $1,000, הוא הורג את עצמו כל היום. אבל אם היה רק $5, מה קרה משה? היה שטויות, לא נורא. נהיה לארג'. למה? זה כלום. אבל אם היה $1,000, כל היום פנים תשעה בעה. מה קרה? אתה עצבני היום? אל תעצבן אותי, היה לי יום קשה היום. מה המציאות? ככל שהאדם מבין כמה הוא הפסיד, כך הכאב הולך וגדל, כן? איי, איי, איי. יש מדרגה יותר גדולה מחרטה. מה היא? שאדם מתבייש על זה שעבר על רצון השם. יש עניין, אני מתחרט שעשיתי את העבירה, אבל יש את המציאות, איך עשיתי כזה דבר להשם? זה מה שיוסף אמר לאשת פוטיפר, איך אני אעשה כזה דבר לאדון שלי? פוטיפר, הוא נתן לי עבודה, הכניס אותי לביתו, אני אלך עם אשתו, נכון? מה יוסף אמר לה? אבל מה הוא ענה לה? הוא אמר לה, איך אעשה כזה דבר להשם? לא רק לבעלך, איך אני אעשה להשם כזה דבר? מה אכפת להשם מזה? זה בינך לבינו, מה? אחד מכניס סכין בגף של השני. אלא מכאן רואים, פסוק מפורש בתורה, אדם ילך עם אישה נשואה, הוא עושה צער למי? להשם. ומי יקבור אותו בסוף? השם יקבור אותו. לא הבעל שלה. הבעל יאכל את הלב, יקלל, יאיים, אני יודע מה, ובסוף יתנדף עם הרוח. ואם ילך לבית משפט, עוד ייתנו לו שתי סתירות גם. שלם לה מזונות, תן לה את הבית גם. היא בגדה בי ואני אתן לה את... כן, תן לה את הבית. זה המציאות, מה? זה לא דין תורה, שאישה שזנתה מאבדת את הכל. במדינה שלנו זנתה, אין שום בעיה. שום בעיה. אין, לא מפריע לשופטים. סדום ועמורה, הם בעצמם עושים כאלה דברים. מה, תכפת להם שמישהו עשה כזה דבר? מדינה חופשית, אדוני. דמוקרטיה. יש מדינות שמקבלים עונש מוות על זה. ואצלנו במדינה ייתנו לה תוכנית טלוויזיה. אפשר לתת לך איזה תוכנית, נביא איזה סוברו, נשים, תחלקי פרסים. למה אני? את קולית. את לא חשוכה. קולית. שימו לב בתוכניות של החילונים, שבא להם איזה חרדי או חרדית, אם זה לשיר, אם זה אני יודע מה, לעשות כל מיני דברים שהחילונים אוהבים, איזה כבוד עושים להם, איזה מחמאות, יעני, או, סוף סוף חרדי כמונו, נורמלי, כל כך הם שמחים כמוצא שלל רב, נגיד איזה זמרת חרדית באה שרה בתוכנית, הם מתים על זה, וואו, אנחנו איתך, אנחנו מזדהים איתך. למה זה כל זה? למה? הנה, אנחנו לא כל כך רעים, זה בסדר. הנה, אפשר גם ככה. מי מסדר את כל זה? השטן, מי מסדר את זה? השטן מסדר את זה. הנה, סימפתיה, למה? שתמשיך עם העבירות, שימשיך עם העבירות. לפעמים אנשים שולחים לי כל מיני קטעים, כל מיני תוכניות. אני יודע, יש להם כל מיני תוכניות החילוניים, פתאום בא איזה זמר, שר איזה קטע של דתיים, איזה חזן או משהו, והם נותנים לו מחמאות וזה. הבנתם את הנקודה? לפעמים זה גם נובע מזה שהם בתוך תוכם מתים להיות ככה דתיים. רק אין להם את האומץ, הם מתביישים. הרבה אנשים אמרו, אני הייתי מת להיות, אבל אין לי את הכוח, אין לי עם המשפחה, עם האישה, עם העבודה שלי, אין לי את הכוחות. ממש אני רוצה לסיים בלקרוא לכם רשימה של 11 דברים שחייבים לקראת יום הדין, ובזה נסיים.
א', להעביר על מידותיו, זה העצה הכי טובה מעכשיו עד יום הדין. עולם העביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. מי שמצייר אותך, אל תסנה אותו, אל תגיב, אל תענה חזרה, תגיד ריבונו של עולם, אני מתפלל עליו שיחזור בתשובה, שלא יענש בגללי. זה נקרא מעביר על מידותיו. זה קשה, זה מאוד משתלם. למי? לך. לך זה משתלם, אתה לא עושה לאף אחד טובה, אתה לא מבין. אתה תהיה ככה, השם ימחק לך את הכל, מעבירים לו את כל פשעיו, רבותיי, כל פשעיו. כל. לא 20%, 50%. על 20% זה שווה גם. אתם יודעים מה זה ההנחה של 20% מהפשעים שלנו ביום הדין? זה מתבטא במאות שנים בגיהנום, מה זה צחוק? אם יורידו לנו אחוז מהעונשים כבר נרקוד. וואו, פתרנו מאחוז מהעבירות. כל פשעיו, כל פשעיו. בית, להיזהר מכעס והקפדה בימים האלה. לא להריב עם אנשים בכביש, לא לקלל, לא לצעוק, גנבת את התור, מה הולך פה, איפה המנהל הבנק, מה זה פה, הכנסתם טעו לפניי, עזוב אותך מכל זה. לא כעס ולא הקפדות. ג', חובה עלינו להתחזק באהבת הבריות. לפעמים אין מה לאהוב, אבל תשתדל בכל זאת למצוא מה. באהבת הבריות, רדיפת שלום לקראת יום הדין. לא נורא אחי, מה נריב, אתה צודק, תהיה בריא, יום טוב לך, שלום. לא לריב. ד', להקפיד ששני ימי ראש השנה יעברו עלינו בשלמות ממש. תהילים כל היום, לא בדיבורים, לא ליצנות, לא לשון הרע, לא בשינה. כל הישן בראש השנה, מזלו ישן כל השנה, אומר הארי. זה לא צחוק. זה יום הדין, מה אתה הולך לישון? אדם יש לו משפט חודש לפני לא נרדם. פתאום ביום של המשפט הלך לישון? אתם מכירים אחד כזה? תראו לי בהיסטוריה אחד שנרדם ביום של המשפט שלו, או בלילה לפני. ברגע שאדם ישן, זה בעצם אין לו אמונה שהיום זה המשפט והשם דן אותו. זה ביזיון גדול, מה? אני שופט אותך ואתה הולך למחור לי עכשיו? תאר לך שהשטן מביא את התיק שלך לבית דין של מעלה, הוא מצביע עליך ואתה עם הפה שלך פתוח והקרש שלך ככה בחוץ, ואתה יושן ככה במיטה כמו לוויתן, והנחירות שלך בוקעות את כל הרקיעים, כבר לא יכולים לשמוע את השטן מהרעש. אומרים בוא תראה את הפלגמט הזה, איך הוא נראה ביום הדין. כבר הפסדת את הדין, רק מהמראה הזה. אבל אם רואים אותך עם תהילים, עם איזה דמעה שניים, ריבונו של עולם, אנחנו, איך אומרים, על הפנים, תמחל, תסלח, תבין, תן לי כוחות, תן לי כוחות להשתפר, תעזור להתגבר על התאוות, מצטער, אני ציירתי אותך. מספיק שזה עובר לך בראש, כבר טענותיו של השטן, ויש לו הרבה, תאמינו לי, נחלשות פלאים. אין לו כבר את הכוחות, בגלל שעכשיו הוא מציג את זה ורואים אותך עם התהילים. זה לא צחוק. מה, כל הלילה לא לישון? לא לילה, אני מדבר על היום. ויש להיזהר שלא לשבת בבטלה בראש השנה, זה החמישי. לא לבזבז את הזמן, מה איתך? אני הולך לשבת על שפת הבריכה עם אבטיח. זה כל השנה. מה עכשיו? יום הדין! הידרה רבה, הידרה זוטה, תהילים שלם. מה הולך פה? מפצח גרעינים. תגיד, מה אתה חושב אם מחר במשחק? מי ינצח? ביתר או מכבי? דנים אותו לנצח נצחים? פצח גרעינים. מה הולך פה, רבותיי? הבורות היא זועקת לשמיים. וו! הרבי מבריסק היה מסיים את כל התהילים בראש השנה. כך כדאי מאוד לעשות. בלב נשבר. אבל הכלל הוא מוטב מעט בכוונה מאשר הרבה בלא שלא בכוונה. הדיברה השביעית, ללמוד על השולחן בראש השנה משניות של מסכת ראש השנה. יש משניות עם הסברים. בכל סעודה יגמרו לפחות פרק אחד. שגם הסעודה לא תעבור בלי תורה, כי כל מי שיושב ומסב בשולחן ולא אמרו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים, כאילו שאכלת גופות. גופות של מתים. זה השוואה נוראית זה. מה אתה אוכל מהבת הבהמה? עכשיו אכלת, השולחן זה מזבח, תגיד דבר תורה, לפחות דקה תגיד דבר תורה. ח', על מאכלי ראש השנה נאמר סימנה מילתא.
נפסק בשולחן ארוך שאוכלים דברים מתוקים דווקא, דבש, כל מיני דברים, תמרים, כל הסימנים, כן? בשעת תקיעת השופר חזית היצר הרע מתרופפת. כמו יש לך צבא, הקו הראשון הוא הכי חשוב, אתה שובר אותו, כבר כולם נופלים. זה מה שקורה כרגע לשטן. השטן היה יציב, פתאום הוא שומע את השופר, זה ממוטט אותו, כן? מה שאין כן במשך כל השנה, שהשטן הוא חזק מאוד, ועכשיו בזמן תקיעת השופר זה הזדמנות לכבוש שטחים בחיינו שעד כה היצר הרע שלט בו לגמרי. הזדמנות גדולה מאוד, כן? ועושים וידויים בהירור, בהירור, בזמן שאתה ששומע את התקיעות בין לבין אתה רואה שם, יש שם וידויים. מה עוד? בעשרת ימי תשובה צריך להקפיד על קבלת עול מלכות שמיים בשמחה אמיתית. אחרי תבוא התשובה הפרטית על חטאים שהחפרה עליהם תהיה ביום כיפורים, ביום הכיפור. 11. להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל איברנו וחושנו. עיקר העניין של ראש השנה רבותיי, מלבד זה שזה יום הדין, אמרו לפני מלכויות, אתם צריכים להמליך אותי. לכן כל הזמן המלך הקדוש, המלך הקדוש, המלך המשפט, כן? שימו לב, כל הראש השנה הזה זה מלך, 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 תמלוך. מלך. כן, זה חשוב מאוד. למה? שזה העניין, עיקר, לקבל את השם כמלך. לקבל על עצמנו, להשתעבד לו, לקדוש ברוך הוא יתברך, שכל איברנו יעשו רק את רצונו, וזה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. כן? וצריך להכניס בליבנו את הפחד מיום הדין. זה לא בושה לפחד, זה חובה לפחד. אתה לא מפחד, אתה שוטה, שוטה בטט, כן? עצם זה שאדם רועד מיום הדין זה כבר מדרגה גדולה וסגולה להיחתם לחיים. רק מזה שאתה מראה שאתה מפחד מיום הדין, זה מראה שיש לך יראת שמיים, וזה כבר עוזר לך בדין. שימו לב, בית משפט חילונים, אתה תרעד ותתעלף, השופט אכפת לו? השופט יודע שאתה מפחד, מה? מי לא? איזה שופט לא יודע שנאשם מביאים אותו לבית המשפט לגזר הדין? כולם מפחדים, אבל זה לא מתחשבים בזה בדין שהוא מפחד. אדוני, למה אתה יושב? לא יכול לעמוד כבוד השופט, אני כולי בלחץ, אני מתרגש, אני מפחד, אני עומד להתעלף. מה עכשיו? אכפת לו לשופט? תעמוד ותשמע את גזר הדין. פה זה הפוך. עצם זה שאתה מפחד מיום הדין, משה, למה לא ניסה השנה למלון בטבריה? איזה מלון עכשיו? יום הדין, כולי בלחץ. מה, יש לי זמן למלון? משה, שחק עם הילדים מתקות בגינה. מה המתקות עכשיו? יום הדין. משה, בוא נוכל, אני הכנתי עוגת קצפת. מי יש לו עכשיו ראש לעוגת קצפת? אני עכשיו רועד, או מי יודע מה הולכים לגזור עליי השנה, כן? פעם אחת תלכו לבית משפט. תראו איזה פחד. תלכו פה לבית משפט, תראו את הדגלים, השופט הזה יושב עם הפנים תשעה באב, כל השוטרים הבריונים האלה שהם מביאים, כולם עם הקרחות שלהם והספמים. אתה רק נכנס לשם בתור עד או בתור צופה, אתה רועד. תאר לך שעכשיו השופט קורא את השם שלך, מיסטר כהן, יס יואנר, תעמוד פה. אתה רק עומד, רואה אותו, אתה רואה את העורך דין האכזר הזה בא עם כל התיקיות שלו, הלב שלך יורד למכנסיים, אה? אפילו הקהל רועד. וואו, עוד מעט תורי. זה ראש השנה, זה ראש השנה. להביא את עצמך למציאות הזאת שבבית משפט בשנייה אתה מבין, כי זה מוחשי. רק תחשוב על שלושה שופטים עם גלימות שחורות שיושבים שם על הבמה למעלה, מסתכלים עליך ככה במבט כזה שאתה לא יודע מה עובר להם בראש. איזה פחד זה, כן? וזה הכוונה, מה שכתוב, ספרי חיים ומתים נפתחים, רבותיי. ספרים של חיי נצח, ספרים של חס ושלום מוות נצחי. השאלה באיזה צד נהיה. אני מקווה בעזרת השם שכולכם הבנתם במה מדובר. חייבים להתחזק,
פחות לעבוד, יותר תשובה, יותר סליחות, יותר עבודה על המידות, יותר צדקה, והכי הכי חשוב, תיקון המידות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.